אתה רוצה לשאול שאלה. תכף, אחרי הסיכום, בסדר, אני אשאל שאלות אחרי הסיכום. אז מה למדנו היום? למדנו שהאור המתעגל שניתן לעיגולים מבחינת האור פנימי, הוא נקרא נפש. והמושג נפש זה כל מי שביכולתו רק לקבל אורות ואין לה יכול להשפיע לאחרים, מכונה האור שבהם בשם אור הנפש. אנחנו יכולים לראות לא פעם שיש בני אדם שלומדים והם מבינים, אבל הם לא יודעים להסביר הלאה. זה נקרא שמקבלים כנקבה. אם מקבל כזכר, זה כבר משהו אחר. הוא מקבל ממישהו שיודע לייצר את ההבנה הזאת. הוא לא יודע לבד לייצר הבנה, האדם. מה זה לייצר הבנה? לייצר תנועה של שאלות ותשובות והתפתחות אותה תשובה. זה נקרא שיש בו תנועה. אבל אם הוא רק מקבל, הוא פסיבי לחלוטין, או כמו שיש לנו הנאות פסיביות, בן אדם יושב מול מסך ומקבל את התענוג בלי לעשות. למשל, הוא רואה ספורט. הוא לא עושה ספורט, הוא נהנה. הוא אומר, אני בן אדם מאוד מאוד ספורטיבי. אבל רק מבחינת אור הנקבה, אור הנפש. אני נופש בספורט. איך? אני יושב ורואה ספורט. אבל אם אני פעיל בספורט, אז זה כבר נקרא זכר. אז העיגול מקבל את אור, את האור מהקו, בעקבות הקו, והאור שהוא מקבל נקרא אור הנפש. לעומתו, היו צפירות דרוח, הם נקראים משפיעים, ולכן הם נקראים אור הזכר. זאת אומרת, האור שמקבל הקו נקרא אור זכר. והאור שמקבל העיגול מהקו, בעקבות הקו, נקרא אור נפש. כי אין לו מסך. בלי מסך אפשר לעשות תנועה. מה התפקיד של המסך? לייצר מעבר מצורה לצורה, שזה נקרא תנועה. לכן כל מי שרוצה להיות זכר, גם אישה יכולה שיהיה בצד זכר, שזה צד האדם לעומת צד הטבע. להיות אדם זה אומר שאני רוצה לעבוד כמו הקו ולא כמו העיגול, כי העיגול הוא רק שם אלוקים, הוא רק הטבע. מי שעובד כמו העיגול רוצה רק לנפוש. הוא כל השנה עובד כדי לצאת לנופש. ואנחנו אומרים שזאת לא הדרך. הדרך היא דווקא להיות זכר, להשתמש במסך. אז זה למדנו את המושגים הללו, שהאור המתעגל נקרא נפש, והאור של הקו נקרא רוח. אגב, יש לזה השפעה מאוד חשובה, שאם אני מדבר על גמר תיקון, שנקבל את כל האור, נהיה חייבים לקבל אותו כזכרים, לא כנקבות. כי אנחנו צריכים להיות משפיעים, ומשפיע זה נקרא אור הזכר. זאת אומרת שהמנוחה, שזה קבלת האור השלם, איך היא תהיה? בתנועה. כי אני צריך להיות רוח. לא תמיד אנחנו יכולים להבין את הרעיון של התנועה. אבל אם אנחנו, טוב, זה מספיק. הלאה, אז זה היה הנושא הראשון שלמדנו. עיגול עם נפש וקו רוח. הנושא הבא שלמדנו הוא היחס של ההערה, המעבר של ההערה מעיגול לעיגול. וסיפר לנו שההערה היא נקראת בבחינת, היא עוברת בקווים. לכאורה היינו אולי מצפים שזה יהיה כמו ספירלה, שהעיגולים יעבדו כמו ספירלה, ויעבור מעיגול לעיגול בצורה ספירלית או בצורה עגולה. ונגיד שהעיגול לחוכמה מקבל מעיגול הכתר בספירלה, אומר, אבל זה לא עובד כך. אלא איך זה עובד? זה עובד בקווים. זה יורד מעיגול לעיגול בקווים, וזה לא עובד בספירלה. למה? מה, מכיוון שלמשל, כשאני רוצה להעביר מעיגול הכתר לעיגול החוכמה,
למדנו שיש זין תחתונות בין עיגול לעיגול. אז הוא התחיל ואמר לנו באות מהם, באות למי, בעיגולים, באמת אין מה למטה. יש בהם אמנם סיבה בתוצאה, סיבה מסובב, אבל אין בהם מה למטה. אז אני לא יכול להגיד שהוא יורד מעיגול הכתר לעיגול החוכמה. יכול להגיד שהוא מתעגל אולי. הוא אומר, לא. אתה כן יכול לומר שהוא יורד. למה? מכיוון שכדי שיעיר מעיגול הכתר לעיגול החוכמה, ומעיגול החוכמה לעיגול הבינה, הוא חייב לעבור דרך זין תחתונות של הקו. וזין תחתונות של הקו, הם עובדים רק מבחינת קו, שיש להם מה למטה, וימין ושמאל. לכן ההערה, מעיגול לעיגול, שחייבת לעבור דרך הזין תחתונות, תהיה בצורה של קו. של קו הכוונה יש מה למטה, ימין ושמאל. איך בדיוק היחס בין העיגולים, ונתן לנו פה כל מיני שמות מעולם הצילות, זה לא כדאי להיכנס. בשביל רבה קצת נראה יותר את היחס בין העיגולים, איך יש שם ימין ושמאל ואמצע, וכל הבחינות הללו, קצת ניגע בזה בשיעור הבא, אבל לא יותר מדי, כי כל העניין שלנו כרגע זה לראות את היחס בין הקו לעיגול, בין האדם לטבע, בין צד הזכר לצד הנקבה. כל מה שמופיע לך כמציאות זה צד נקבה. ומה שמופיע לך מצד ההתייחסות שלך, והיכולת שלך לייצר תנועה, זה צד הזכר. לכן אתה צריך לעבוד מבחינת קו באופן הזה. שוב, הנקודות. נקודה הראשונה, אז נעשה את זה מחדש, נעשה את זה בצורה שונה קצת. האור שמתקבל בעיגול, שהוא האור המתעגל, הוא נקרא אור הנפש, והוא אור נקבה, שנקרא מקבל ולא משפיע. נקודה שנייה. האור מתקבל בקו, הוא נקרא אור הרוח, והוא נקרא זכר, כי הוא משפיע, יכול גם להשפיע ולא רק לקבל. נקודה שלישית, העיגול מקבל לפני הקו, כי הוא קודם לו בבריאה, למרות שרק בזכות הקו הוא מקבל. נקודה רביעית, המעבר בין עיגול לעיגול הוא בצורה של קווים ולא כפי שהיינו יכולים לחשוב, בצורה מתעגלת. וזאת בשל העובדה שהאור עובר דרך הזין תחתונות של כל ספירה. וזין התחתונות הם מבחינת קו. נקודה חמישית, בעקבות מה שאמרנו בנקודה הקודמת, אנו מוצאים מה למטה, ימין ושמאל, בהערה שיש בין העיגולים. כי הם מתרשמים מההערה שיש בקו. עד כאן היום, תודה רבה.